טוב, זהו. ערב טוב. קודם כל אני שמח מאוד להיות כאן, במבשר ציון, בתל מונד, לראות את האנשים, ממש, אני מתרגש, כמו לפני 10 שנים בפעם הראשונה שדיברתי כאן. אני מתרגש, אני שמח מאוד מאוד מאוד. יותר מאז. אז באמת מופיע, אני גם אומר ערב טוב, שלום. לצופים בדרך ערוץ איתי, תודה רבה. וגם משתתפים. תודה לאבי, אבי טוריאל כאן, שאחראי על הטכניקה, הפירוטכניקה. אז באמת השיחה הזאת היא, אף על פי שאנחנו כאן בבית הכנסת, ולמטה יש לנו גם עוד פעילות, אז השיחה הזאת היא לא שיעור במובן הרגיל של שיעור, אין לי דפי מקורות לתת. אני באמת רוצה לשתף גם קצת בחוויות שעברתי, אבל בעיקר במחשבות והרהורים, תובנות, שהתחדשו אצלי, או גם אם הם היו לפני, הם התחדדו, ושאני מקווה שהם הם יעזרו לכולנו. בשבוע שעבר, ביום שני, אז הייתי, אנחנו בצוות של טנק, והיינו מצוותים למחלקה של הצנחנים, במקום מסוים בגזרה המרכזית בעזה, וישנו ביחד איתם בתוך בית של פעיל חמאס שנמצא שם, שכמובן לפני זה הפעיל כבר לא היה, ישנו שם בסלון, וכשקמנו בבוקר, אז קמנו יחסית שהיה יותר מאוחרת מהרגיל, באזור 6, והעיר אותם, אני לא יודע, אפילו המפקד שלהם, הקצין שלהם, מי שזה לא היה, הוא עושה דבר מאוד מעניין, שאני לא הכרתי, אנחנו לא עושים אותו בשריון. הוא העיר אותם, והוא מיד נתן להם, איך שהוא מעיר אותם, אומר להם, היום יום שני, התאריך היום, עכשיו בתאריך לא עזיר, התאריך היום הוא ככה וככה, השעה היא כזאת וכזאת, אנחנו נמצאים במקום הזה והזה, זה היום ה-12 מאז הכניסה שלנו לעזה. נתן להם מין תקציר של 40 שניות של איפה הם, מתי הם ומה הם עושים כאן. ואני חשבתי שזה רעיון מצוין. כי אחת מהתופעות החזקות ביותר כשאתה נמצא שם בפנים, זה שהכל מתחיל מהר מאוד להתערבב לך. יש גנרל גרמני מאוד מפורסם לפני כבר 100 שנה, פון קלאוזוביץ', מאוד ידוע. והוא קרא למלחמה, הוא אמר, הקרב היא ממלכת אי-הוודאות, הוא אמר את זה בגרמנית, אני לא יודעת, זה בגרמנית, ממלכת אי-הוודאות. הוא דיבר על המושג שאחרי זה נעשה ידוע, עוד פעם בעברית, כערפל קרב. וכשאדם נמצא בקרב, באמת הוא נמצא בסוג של ערפל, בהרבה מאוד מישורים. זה מתחיל בעובדה שאתה שומע פיצוצים, ואתה אף פעם לא יודע, מי יורה על מי, ואיפה, ומאיפה. זה אש כוחותינו, זה אש על כוחותינו. אחד הפגז הראשון שהראיתי במלחמה, היינו באיזושהי עמדה, ואמרו לנו, 700 מטר מכם יש פנס, נדלק איזשהו פנס, ושטח שלא אמור להיות בו חשמל, אין גז כבר, בזמן. לא אמור להיות שם פנס, אין שם כוחותינו, לא אמור להיות שם אור, אם יש שם אור, צריך להוריד אותו. עכשיו, אתה רואה, זה חושך, זה לילה, גם באמצעי של עריית לילה, מה שחלתי לראות זה שיש שם בית, ובעינית הרגילה אני רואה שיש שם אור, באמת היה שם פנס. אתה לא יודע מי נמצא בפנס הזה, אולי זה כן איזה חייל שלנו שהתברבר בשטח, עכשיו זה לא כך הגיוני, חייל שלנו לא אמור להדליק אור באמצע, אז לך תדע. פקודה הייתה מאוד חדה, אין לנו חיילים שם, ולא צריך להיות שם אף אחד, ותוריד אותו. קודם כל, אנחנו מבינים שאתה רוצה להיות לראות ראשון, ולא לחכות שמי שהדליק שם את האור, אם יש שם מישהו. גם זה אי אפשר לדעת. אולי זה פנס סולרי שפשוט נדלק כשהלילה הגיע. אי אפשר לדעת. אבל לכל אופן, אם יש שם מישהו, אתה רוצה לראות בו לפני שהוא עושה לך את הדבר ההפוך. זה הרפל של קרב. כשאתה מתעורר באמצע הלילה, כי אתה שומע פיצוץ אדיר, ואתה לא יודע אם זה פשוט כי הטנק שלידך זיהה משהו וירה, או כי מישהו יורה עליך פצצות מרגמה, זה הרפל של קרב. כשאתה קם בבוקר ואתה לא זוכר אם אתה החייל צהל שישן בבית של החמאסניק, או אתה לא חושב שאתה החמאסניק שישן בבית של החמאסניק, אבל באמת יש איזשהו נוצר בלגן, אתה לא זוכר כבר איזה יום היום.
כן, אז בעצה שקיבלתי מלפני המלחמה, אני מנהל פנקס קטן, שאני מנסה לנשום לעצמי בכל יום, איפה היינו וקצת על מה עשינו, אם יש שאלות שאלו לי תוך כדי, כן, איזו שאלה בהלכות שבת, שאלה בהלכות הלכות אחרות, ביזה, כל מיני דברים, שאלות שעולות, אני רושם לעצמי בפנקס, ובעזרת השם שיהיה זמן, גם זמן של פנאי בשעון, אבל גם בעיקר פנאי נפשי, אז אני אגש לזה. אז אנחנו מנסים לסדר את עצמנו, לא רק גנרלים גרמנים מלפני 100 שנה חשבו על זה, יש סוגיה מאוד מעניינת במסכת יבמות, זה פרק שמתחיל בדף קוף י' עמוד ב', והגמרא שם אומרת שבדרך כלל אישה שבאה ואומרת שבעלה נפטר, מת, היא נאמנת להגיד את זה, נשים אין להם סיבה לשקר על דברים מהסוג הזה, ולכן אנחנו מאמינים. אבל אם זה זמן שיש בו מלחמה, והיא אומרת שהוא נהרג במלחמה, אנחנו לא יכולים לקבל את הדברים שלה בלי עוד איזשהו עדות מסייעת, איזושהי ראייה מסייעת. לא כי אנחנו חושבים שהיא משקרת, הגמרא מסבירה, ככה רבה הגמרא מסביר, אלא כי בזמן של מלחמה הגמרא קוראת לזה בדמי. אנשים מדמים דברים, חושבים דברים, וזה לא באמת מה שקורה. וזו המציאות, לכן כל כך התלהבתי כשהתעוררנו אז באותו בוקר, הוא נתן את כל התקציר ככה, ובכמה שניות אתה קם בבוקר, הוא מסדר לך את כל התמונה, מי נמצא ממזרח, מי נמצא ממערב, כן, ואיפה אתה עומד, זה היה מאוד, נתן איזושהי בהירות מסוימת. אז אני חושב שיש חשוב שתהיה הבהירות הזאת, וזה בעצם הנושא שאני רוצה לדבר עליו היום, וזו השאלה על מה אנחנו נלחמים. מה המוטיבציה שלנו, מה מניע אותנו בסופו של דבר, מה מביא אותנו להילחם, ומצד אחד זה דבר מאוד פשוט, לא צריך להיות רב, לא צריך להיות פילוסוף גדול, לא צריך לכתוב את הקוד האתי של צה"ל כדי לענות על השאלה הזאת. כל אחד מאיתנו שבשמחת תורה התחיל לקבל את הידיעות על מה שקורה, וכל אחד מהבחורים או הבחורות, מי שזה לא יהיה, שקפץ בשמחת תורה או מיד אחרי שמחת תורה, או אפילו מי שהתגייס בשבוע האחרון, הוא לא צריך להיות תיאורטיקן גדול. ברור, מה זאת אומרת? מדינת ישראל במלחמה, אנחנו פה במדינת ישראל, ואנחנו יוצאים להילחם. לא רק תושבי מדינת ישראל. כשהיינו עם עוד כוח צבאי, אז היה שם בחור שפגשתי מדרום אפריקה, מיואנסבורג. בחור צעיר, חייל בודד, כאן, והוא שאל, קצת יצא לנו לדבר, ודיברנו, הוא הגיע קצת לפני המלחמה, הוא עבר את ההכשרה, את התרגיל, והנה הוא מיד זה היה לוחם. ואחד מהחברים שלי לצוות שאלת, מה בעצם אתה עושה כאן? מה יש לך להילחם את המלחמה הזאת? הוא נעלב כל כך. הוא נעלב כל כך מה שאמרה, זאת אומרת, אני יהודי וזה בכל לא דתי. אני יהודי וזו המדינה של היהודים, ואני נמצא פה כדי להילחם, נמצא פה כדי להגן עליה. זה היה לו פשוט לחלוטין. אז מצד אחד באמת זה פשוט מאוד. ומבחינה הזאת כל השיחה הזאת היא אולי מיותרת. אבל מצד שני, כמו כל דבר פשוט, בסופו של דבר אתם צריכים גם לנסות להבין אותו יותר לעומק. וה-36 שעות הפוגה האלו שקיבלתי, נתנו לי את האפשרות גם לשבת ולחשוב, לעבור בעצמי עוד פעם על הפנקס הזה, לחשוב על הדברים שהיו, וגם אני רוצה לשתף אתכם בכמה מהמחשבות והסיפורים שהניעו חלק מהמחשבות האלה. אז אני רוצה לדבר בעצם על 4 רמות של סיבות, ואם הזמן יתיר לנו, אז אני מקווה גם לדבר על השאלה אם צריך לבחור בין הרמות האלה. הרמה הבסיסית ביותר, אני חושב שמניעה כל אחד, היא הרמה האישית, הכי אישית שיש בעולם. מה שחזל כינו אותו, הבא לאורגך, השכם לאורגו. באחד מהרגעים, היינו באיזושהי עוד, איזשהו מפעל מלט, שנמצא בגזרה שלנו, וסיימנו יום של קרב, והטנק, הכננו את הטנק, הצוות יצא, יש 4 חברי צוות, אני אחד מהם, יש עוד 3, מפקד, טען ונהג, ואני התותחן של הטנק. ויצאתי מהטנק, ואני יורד מהטנק, ובין הזחלים, מקדימה, אני רואה מין חור קטן באדמה, חול קטן, חור באיזה חול, הכל שם אדמה חולית, חור קטן באדמה, מעניין, הטנק עשה בולען כזה קטן באדמה, ואני, זה לא היה מסע חכם, אני מסתכל פנימה לתוך הזה, זה לא בולען. היה שם מנהרה עם סולם, עם מתכת. כמובן שמיד הזזתי את הראש משם וקראתי לקוחות שהיו שם מסביב ועשו את
תרגול את זה, קטרימון יפה דברים צריך לעשות כשמוצאים מהסוג הזה. אחרי סריקות שעשינו בשטח, אז מצאו באמת RPG, RPG זה מטול נגד טנקים, הוא היה כמה מטרים מהפיר הזה, חמוש, מוכן לירי, וכמה, 10 מטרים, 15 מטרים משם לצד השני, מצאו את מה שנשאר ממי שהיה, ממי שחיכה שם. הוא כנראה נהרג עוד לפני שאנחנו הגענו, בהפגזה האווירית שהייתה לרכך את השטח לפני שבאנו, אבל זה הפך את זה למאוד אישי. אם תרצו, הבן אדם הזה חיכה לי, כן? הוא חיכה לנו. ואם הוא היה שם עדיין שהיינו חונים שם, אז הסיפור היה נראה חרם מאוד עכשיו. וזה ברמה האישית ביותר. וכשהטילים נוחתים, אז פה ברוך השם, אני לא רוצה אולי, מי יודע מי עוד מאזין, לא נמסור להם את המקומות, כן? אבל פה לא נחתו טילים. אבל איפה שאימא שלי גרה בגבעת שמואל, היו להם לא מעט אזעקות, ובעוד הרבה, כולנו פה מכירים, בעוד הרבה מקומות בארץ, ואנשים נפצעו, וגם יותר חמור מזה. וכל אחד מאיתנו הוא מטרה. ולכן בצורה האישית ביותר, והאישית זה כולל גם את המשפחה הקרובה, בצורה האישית ביותר, מאיימים עליי, לא אומר עלינו, אני אומר עליי, עליי, על ברוך ויינטרוב. ואני רוצה להגן על עצמי ועל האנשים הקרובים לי ועל המשפחה שלי. נסעתי בפעם הקודמת שיצאתי, אז היה לי טרמפ מאוד יפה, שהביא אותי כמעט פה עד הבית, והסיע אותנו בחור, והוא שאל אותי, כמה אתה? אמרתי לו, אז כמעט לפני השחרור מהמילואים, והוא שאל אותי, יש לי משפחה, אבל כן, בשם גיא נראה, יש לנו 5 ילדים, אמר לי, מה אתה עושה שם? אמרתי לו, מה שאני עושה שם, אני מקווה, בעזרת השם, יש לי ילד עכשיו שהוא בן 13, בעזרת השם, בעוד כמה שנים, גייס. אם אנחנו נעשה עכשיו עבודה טובה, הקדוש ברוך הוא יברך אותנו במעשה ידינו, אז מה שאני עושה עכשיו הוא לא יצטרך לעשות. זה ברמה הכי אישית. לפני כל הרמות הבאות שנדבר עליהן, הלאומית והאנושית והקדוש ברוך הוא, ברמה הכי אישית. אם אנחנו עכשיו נעשה את העבודה כמו שצריך, אז יהיה לו חיים קצת יותר קלים, בעוד 5 או 6 או 7 שנים. וזה המניע הראשון, והוא מניע עוצמתי מאוד. הוא מניע עוצמתי מאוד, חזק מאוד. יש רמה נוספת, שרבים מאיתנו גם היא מניעה אותם, והיא הרמה הלאומית. כל מי שאני הייתי פחות חשוף לעיתונים או לתקשורת בשבועות האחרונים, כי אני הייתי בפנים, אבל כל מי שקורא, כל מי ששומע רדיו, כל מי שצופה בטלוויזיה, וכל מי שרואה את אתרי החדשות, אז הוא יודע מה עם ישראל ספג, תרגיל חטף. לפני חודש וחצי כמובן בשמחת תורה, שמיני עצרת, ובימים שאחר כך, ברמה הלאומית, בצורה הפשוטה ביותר, לפני שיצאנו, אנחנו חנינו בבארי, והתפללתי שם לבית הכנסת, והסתובבתי קצת בתוך היישוב כדי להגיע לבית הכנסת, ואני מניח שכולכם ראיתם, לראות את זה בעיניים זה יותר חזק, אבל כולכם ראיתם את מה שקורה שם, בדרך לעמדות עצמם, בדרך לגבול, עברנו דרך יער רעים, עברנו דרך המקום שהיה בו אותה מסיבת טבע, וכבר כשעברנו זה היה 1.5 שבועות אחרי, אז זה היה כבר יותר מסודר קצת, אבל עד גם עכשיו אפשר לראות שקרו שם דברים שהם לא קלים ולא פשוטים. לפני שנכנסנו, אז המפקד של הגדוד כינס אותנו בשטחי הר, הוא כינס אותנו לשיחת מגע לפני הכניסה, והוא דיבר בעיקר על הנקודה הזו של עם ישראל, של הצורך להחזיר את נקרא לזה הכבוד, לא כבוד במובן של כבוד של ילדים, אלא הכבוד במובן של כושר העמידה שלנו. הוא דיבר על השאלה האם החקלאים של עוטף עזה, עמדנו בשדה חקלאי, שהחינוך שלנו היה בשדה חקלאי שכמובן לא עבדו בו, כי הם לא יכולים לעבוד כרגע, והוא דיבר על השאלה, האם אפשר יהיה לאבד את השדות האלה? האם בשנה הבאה המקומות האלה יהיו עוד הפעם פורחים, או שחס וחלילה הם יישארו חרבים? והדבר הזה תלוי עוד הפעם, בפעולה המוצלחת שלנו, במה שאנחנו עושים שם. כשאנחנו מדברים על מלחמת מצווה, יש כמה רמות של מלחמת מצווה.
יש מלחמת מצווה שהיא להגנת ישראל מיד צר, ככה הרמב"ם כותב בהלכות מלכים, שהוא אומר מה המלחמה שמצווה לצאת עליה. אז אם עם ישראל מותקף, יש מצווה להניס ולהביס ולהכניע את הצרים שבאים עלינו ורוצחינו. זה דבר פשוט מבחינה לאומית. מעבר לזה יש גם מצווה של כיבוש ויישוב ארץ ישראל. אני לא מדבר עכשיו על רצועת עזה עצמה, אני לא מדבר על נצרים שקנינו לידה השבוע. זה נושא אולי לשיחה אחרת ולזמן אחר. אבל גם עוטף עזה עצמו, אם לא נדאג שעזה תהיה מקום ששלב ושקט, אז אנשים לא יוכלו לגור גם בטווח של 10 קילומטרים מהמקום הזה. אז כדי לכבוש את עוטף עזה, לא את עזה, כדי לכבוש את עוטף עזה, כדי ליישב את המקום הזה, זה מלחמת מצווה. אז אנחנו חייבים להבטיח את השקט שבא מצד העיר עזה. וזה ודאי כיוון שני, אז כמו שאמרתי, בתוך דיברנו על המניע האישי, ממש המשפחתי, הצמוד ביותר, המניע הלאומי של עם ישראל, גם הגנה על החיים של יהודים. דיברתי כבר על הבחור שהגיע מדרום אפריקה עד לכאן, ואין לו פה קרובים, אין לו פה זה, הוא ישן בבית בטי ברעננה, אולי חלק מכאן מכירים את המוסד הזה, אין לו קרובים כאן בארץ, אבל הוא מגיע לכאן כי יהודים הם קרובים שלו. אז זה הגנה על יהודים, וזה יישוב של ארץ ישראל, ממש בצורה הפשוטה ביותר, וזה ודאי גם מניעים חזקים מאוד, הרבה מהאנשים, המחורים, החיילים שדיברתי איתם, יש להם רגשות חזקים מאוד לגבי הדברים הללו. אבל האמת היא שזה אפילו מעבר לזה. בעוד אחד מהימים, היינו בעמדה של מה שנקרא בחדשות המסדרון ההומניטרי. אז כמו שאתם יודעים, מדינת ישראל מאפשרת בשעות מסוימות, בשעות שעוקות ומתרחבות כל יום שעובר, אנחנו מאפשרים לעזתים לעבור, למרות שהזהירו אותם במשך הרבה ימים שהיה להם את האפשרות, אבל כל מיני סיבות היו כאלה מהם שלא עברו מהצפון לדרום, כי הצפון הוא אזור קרבות ממש, כמו שאמרתי, אדם מדליק פנס במקום הלא נכון, ופגז יעוף לשם. אז אנחנו מאפשרים להם לעבור בשעות מסוימות, ולמרבה, אני לא יודע להגיד מה לקרוא לזה, האירוניה או המשונות, אבל המצב כולו הוא משונה. אנחנו מגנים על המסדרון הזה. למה אנחנו מגנים על המסדרון הזה? כי החמאס מהם לתקוף, לפגוע באנשים שלו, בפלסטינים. אז אנחנו מגנים, כן, על הפלסטינים. אז זה המציאות שאנחנו נמצאים בה. מהאיומים של החמאס, כולל ירי שהיה שם, לא ביום שאני הייתי בו, אבל היו שם ממש אירועים משמעותיים, ואנחנו עומדים שם. אנחנו כמובן גם, יש כמובן משימה לדאוג שלא עוברים בטעות, לא בטעות, חוץ מצפון לדרום, או אולי גם כמה אנשים ניסו לנצל את זה כדי לעבור מדרום לצפון, ועוד כמה דברים שאנחנו עושים שם, ובהחלט חלק מרכזי מהמשימה הוא הגנה על האנשים האלה שעוברים. באמת היא שלראות את המראות של האנשים שעוברים, זה דבר קשה מאוד. חלק מהם זה עלובי החיים ממש. רואים את זה, אנשים מסכנים מאוד, שאני גם מבין למה הם לא ברחו עד עכשיו, כי חלקם באמת אנשים מבוגרים מאוד, נכים, שמסיעים אותם אפילו על כיסאות גלגלים, כי אין, אלא על עגלות של תינוקות, מסיעים נכים מבוגרים, מראות מאוד קשים. אתה רואה אמהות יוצאות עם ילדים על הידיים, אתה רואה ילדים בני 4 שהולכים, אם אני לא חושב, אנחנו נתנו להם הוראות כאלה, אבל מפחדים. או שהם רואים את ההורים שלהם מרימים ידיים, אז גם הם הולכים עם ידיים למעלה. אלה מראות שקשה מאוד, קשה מאוד לשאת אותם, ואתה עומד שם שעות על גבי שעות, אני במקרה יושב, אני בטנק, אבל אתה יושב שם שעות על גבי שעות, וזה זרם עצום של אנשים. אלפים בכל יום, אני לא יודע מה הסטטיסטיקות, בטח עוד פעם, אני לא קורא כל כך חדשות, מסתם אתם יותר מותקנים ממני, אבל אלפים רבים, ודאי, בכל יום. והמראות לפעמים הם ממש מזעזעים, מאוד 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 קשים. והתפתח שיח בין חברי הסבט שלנו בתוך הטנק, כי אני וגם עוד מישהו מחבר, באמת הבנו את הרגשה הזאת, שזה דבר שיש לך דמעות מהעיניים. אף אחד לא רוצה לראות תינוקות במצב כזה, ילדים במצב כזה, זה נורא בעיות, באמת זה נורא בעיות. ואחרים חשבו שמה זאת אומרת, הם צריכים להגיד לנו תודה, באמת הם צריכים להגיד לנו תודה. אף אחד לא נתן בבארי מסדרון הומניטרי, אף אחד לא נתן התראה ברעים לפני שהם נכנסו. אז אנחנו ממש צדיקים, באמת, באמת זה ככה.
אני באופן אישי חושב שהם לא סותרים אחד את השני. יכול אדם באמת לחשוב שאנחנו עושים עכשיו את הדבר הנכון ביותר, והדבר הנכון ביותר הוא לאפשר להם את היציאה הזאת, והדבר הנכון ביותר הוא גם להכריח אותם לצאת, אין שום אפשרות אחרת להילחם. האופציה האחרת היא שהם יהרגו. אז אנחנו עושים את הדבר הנכון, זה שאנחנו מכריחים אותם לעבור מצפון לדרום, אנחנו מגינים על האפשרות שלהם לעבור מצפון לדרום, ועדיין אדם יכול שיהיה לו כאב לב אמיתי על המסכנים. הילדים הם מסכנים, הם לא אשמים בכל מה שקורה שם. כן? מותר להגיד את זה. וגם חלק מהזקנים, אני לא יודע, חלק כן וחלק לא, אני כמובן לא יכול לדעת מה ההיסטוריה האישית של כל אחד, אבל אני יוצא מבין הנחה, שיכול להיות שגם חלק מהזקנים שאומרים שם לא עשו שום דבר רע מעולם. זה בהחלט אפשרי. ומותר לאדם שיהיה לו כאב לב, לא רק שמותר, אני חושב שלב ונוש, מרגיש כאב לב כשהוא רואה את המראות האלה. אבל אולי זה בעצמו חלק מהמניע למלחמה. או מעבר לרמה האישית, מעבר לרמה הלאומית, יש כאן מאבק אמיתי על השאלה האנושית. מה זה אומר להיות בן אדם? אני לא חושב, אלה מילים גבוהות, אבל אני לא חושב שהן יותר גבוהות ממה שקורה. בשבת, שמחת תורה, שמיני עצרת, אז מי שהתקיפו אותנו, נתנו תשובה מסוימת לשאלה מה זה בן אדם. והתשובה שלהם לשאלה מה זה בן אדם זה, מי שיש לו כמה שיותר כוח ועוצמה, עושה כל מה שהוא רוצה. כל מה שהוא רוצה, ממש. הזוועות האנושיות הגדולות ביותר שאפשר לדמיין, אני חושב שחלקכם הייתם יותר חשופים ממני לחדשות בדברים. כל דבר שאפשר לדמיין. ואנחנו נותנים, אנחנו נלחמים. לא, הדת שלנו לא מלמדת על לתת את הלחי השני. אנחנו נלחם, אנחנו נגן על החיים שלנו, אנחנו נגן על המדינה שלנו, על האנשים שלנו ועל הארץ שלנו. אני מאמין באמונה שלמה. אנחנו גם מגנים מעבר לכל זה על השאלה מה זה בן אדם. כי במלחמה שלנו שם אנחנו נותנים תשובה אחרת. רואים, בן אדם זה אדם שפועל לפי הצדק. הוא מוכן להפעיל כוח למען הצדק. כי אם לא תפעיל כוח למען הצדק, מישהו אחר יפעיל כוח למען הרשע. היה יותר נחמד אם כולנו היינו מסתובבים עם פרחים ועם בלונים. אבל זה לא המציאות שאנחנו נמצאים בה. זה לא המציאות שאנחנו נמצאים בה. ואנחנו מפעילים כוח לא רק למען השרידות האישית, שזו סיבה מספיק טובה בפני עצמה, ולא רק למען ההגנה על עם ישראל וכיבוש ארץ ישראל, סיבה מספיק טובה בפני עצמה. אנחנו מפעילים כוח כדי להגן על השאלה, על הצדק, על האנושיות, על צלם אלוקים. כשהתורה אומרת ששופך דם האדם, באדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אז אתה רוצה להגן על מי שנרצח, על מה אם הרוצח, גם הוא בצלם אלוקים. זה לא נקרא להגן על צלם אלוקים, להגן על הרוצח. אם אתה רוצה להגן על השאלה מי זה בן אדם, אתה חייב לבאר את אלו שהתשובה שלהם לשאלה מה זה אדם היא, האדם הוא חיה. מי שמתנהג כמו חיה, מי שהתשובה שלו לשאלה מה זה אדם הוא חיה, צריך לבאר אותו. אז... אם אני חוזר עוד הפעם לעמדה, למסדרון ההומניטרי, אז כן, אני לא רק חושב שאפשר גם להצטער עבור המסכנים, וגם אבל לדעת שאנחנו עושים שם את הדבר הנכון, אלא אולי זה חלק ממש ממה שאנחנו עושים שם. להילחם על האנושיות, על להרגיש צער כלפי אנשים מסכנים. אני מאמין שאם אנחנו נרגיש את זה, אז אולי עוד יבוא יום מאושר, כמו שאמרתי, אולי זה יהיה בחיים שלי, הלוואי, זה יהיה אצל הילדים שלי, אצל הנכדים, יבוא יום מאושר שכולם ירגישו. על אנשים מסכנים ירגישו רחמים, ואז אנחנו אולי לא נצטרך להפעיל טנקים כדי לענות על השאלה מי זה אדם. אבל כל זמן שאנחנו צריכים... דיברנו עד עכשיו על שלוש רמות. הרמה האישית, הרמה הלאומית והרמה האנושית. יש עוד רמה שהיא מעל כל השלוש האלה. לפני שהגענו, לפני שנכנסנו לעזה, היינו שבוע וחצי בצפון, בכוננות כשעוד היה, גם עכשיו יש, אבל בהתחלה ממש כולנו פחדנו, שחששנו שהצעד הבא יהיה שגם החיזבאללה יתקפו מצפון, ואנחנו נצטרך להילחם בשתי החזיתות ביחד. ובזמן שהיינו שם בכוננות, הגיעה השבת הראשונה. והייתה שאלה איך השבת תראה. המגד שלנו, שהוא לא אדם דתי, הוא פעיל בשומר הצעיר. לא דתי. היה לו חשוב מאוד
שהשבת תראה, עד כמה שאפשר, בתנאים של כוננות בצפון, השבת תראה כמו שבת, ותהיה סעודת שבת, שיהיה קידוש, ממש עמד על זה שיהיה קידוש, שהרב ייתן דרשה לכל הגדוד, והוא הסביר למה, וההסבר שלו היה מאוד יפה. הוא אמר שזה חלק מהדבר שאנחנו נלחמים עליו. הם תקפו אותנו כי אנחנו יהודים. ולכן זה חשוב מאוד שאנחנו לא נימנע מלעשות קידוש. שאנחנו כולנו נעשה קידוש. אני מאוד התרגשתי מהאמירה הזאת שלו, וכך חשבתי שהוא מאוד צודק. הוא מאוד מאוד צודק. כמובן שזה הלך מסתבך ככל שנכנסנו פנימה, כי זה דבר אחד לעשות קידוש בצפון ליד הגבול, זה דבר אחר לגמרי. בשבת האחרונה, אז מצאתי את עצמי בדרך, הוציא אותנו איזושהי הפוגה ביום חמישי, הייתי בהפוגה, וביום שישי בצהריים נכנסנו בחזרה פנימה, כרגיל בדברים האלה זה הולך לאט, אז בדיוק בקבלת שבת הייתי במעבר של הגבול, כלומר הכניסה לרצועה, ליד הגדר, מה שהיה הגדר של הרצועה, ועשינו שם, ירדנו מהטנקים, היה לנו שם איזושהי הפסקה, כי שיירות עצומות נכנסות ויוצאות, והעמידו אותנו בהמתנה עד שהציר יתפנה, וירדנו מהטנקים, והתפללנו את מה שנשאר מקבלת שבת, ועשינו קידוש, ומה היה שם? היה לנו ערכת קידוש, שזה היה בקבוקון של מיץ ענבים, כוס חד פעמית, ושתי לחמניות, פנינה הביאה לי לחמניות שהיא עבדה, עשתה שחלה, אז היה לי שתי לחמניות כאלה קטנות, יותר משתיים, חילקנו אותם בין האנשים, וזה היה סעודת שבת, כי לא יכולנו להתחיל לפתוח את המחקה, ככה היה לי מנות קרב, אבל אפילו מנות קרב לא יכולנו לפתוח שם, כי בכל רגע היינו צריכים לחזור לטנקים ולהמשיך את הנסיעה, וזו הייתה הקבלת שבת והכניסת שבת, אבל זה היה חשוב, זה היה חשוב שעשינו את זה. זה היה חשוב, לא רק בגלל הרגשת שבת שהיא בפני עצמה, יש הרגשה חשובה, מי שרגיל לשבת, הקידוש עושה, הוא נותן לו חיות ממש, אלא בגלל האמירה של מה שהמגע דיבר עליו, אלא בגלל שכן, זה מי שאנחנו, ואנחנו נכנסים לשם ואנחנו עושים קידוש, ואנחנו מתפעלים תפילת, אז ראש חודש התפעלתי הבוקר כאן, אבל החברים שלי התפללו שם, הספר תורה אתה לא יכול להכניס פנימה, אבל הם התפללו, ואיפה שהיה אפשר לעשות מניינים, אז יהיו מניינים, במקומות מסוימים שהייתי בהם שהיו יותר חבר'ה דתיים, אז יש דיווח, יש שניים שלושה מניינים לשחרית, יש שניים שלושה מניינים למנחה, כי החבר'ה הם יורדים מהמשימה עכשיו, הם יורדים מהמשימה אחר כך, זה מדהים לראות את זה, וזה מדהים לראות את זה. ולפני שיצאנו, אלא לפני שעברנו את הגדר או הגבול, כניסה לרצועה פעם הראשונה, אז אמרנו בקשר את התפילה של תפילת הלוחם לפני היציאה לקרב, והרב הגדודי אמר איתנו את תפילת הדרך, ואף אחד לא אמר שום דבר, להפך, גם מישהו לא דתי, גם מישהו לא רואה את עצמו עכשיו כרגע כמאמין או כמחויב, אבל כולנו ידענו שזה הדבר שעליו אנחנו נלחמים, כי דיברתי מקודם על מי הוא האדם, אבל מה הוא, מי הוא הקדוש ברוך הוא? הוא זה שאומר לעשות את הדברים שהם עשו, במקומות שהם עשו אותם, זה מה שהם מאמינים בזה. בכל בית שהיינו בו יש ציור גדול של מסגד של כיפת הזהב ויש ספרים דתיים שמסתובבים, הם אנשים דתיים, הם מאמינים שמה שהם עושים באמת מאמינים בזה, אני לא חושב שהם משקרים, אני חושב שהם מאמינים בזה. יש פה שאלה, מי זה אלוהים? כן? זה ממש דבר שאנחנו נחמים עליו, לא רק מי זה האדם, יש פה יותר גדולה אפילו אולי, מי זה הקדוש ברוך הוא? מה הדברים שהוא מצווה עליהם? אומרים, ככה רגילים להגיד, שאין אתאיסטים בשוחות. באמת אין. כמות הציציות שאנשים לקחו, עכשיו, גם כן נתנו ציציות שעשויות מחומר, הדרייפים, זה איזשהו בגד שאנשים מאוד רוצים. אז צבא לא קודם מחלק גופיות, אבל ציציות הוא מחלק למי שרוצה. אז אני מבין שזה חלק מהסיבה שאנשים לוקחים, אבל יותר מזה. עכשיו, יש אנשים שמאמינים שהציצית היא שכפ"ץ. אני, לצערי, אני לא חושב שצריך להאמין בזה, אני לא מכיר שזה כתוב במקורות שאני מכיר, ולצערי גם ראיתי אנשים שנפצעו עם ציצית. אז הציצית לא עצרה את הרסיסים. אני לא חושב שציצית היא שכפ"ץ, ציצית היא מצווה חשובה מאוד שאדם מקיים,
שכפ"ץ רוחני, אם תרצו, היא לא שכפ"ץ פיזי. אבל ניסית נועדה להזכיר לך מי אתה, כמו שהקידוש מזכיר לך משהו. ואנשים רוצים לזכור מי אתה. אין אתאיסטים בשוחות זה לא רק כי הם מחפשים שכפ"צים. אין אתאיסטים בשוחות זה כי כשאתה נמצא במצב שבו אתה נלחם ואתה מסכן את החיים שלך, ולפחות אנחנו במילואים, האמת צריכה להיאמר. כל מי שלא רוצה להיות שם, יכול לא להיות שם. והיו גם מישהו כאלה, היה אדם מסוים, שהוא לא עמד בזה, אני לא מאשים אף אחד, לא כל אחד יש לו את היכולת, זה הפחיד אותו יותר מדי, אז אמרו לו בסדר, אתה יכול להיות שם מאחור, וזה בסדר גמור, באמת שזה בסדר. גם בהלכה, יש לנו הלכה שהאיש הירא ורך הלבב, שלא יכול לעמוד בקשרי המלחמה, אז הוא פטור מהמלחמה, יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין עדיין בדיוק, פשוט. כמו שאמרתי, יש לי כמה שאלות בפנקס, דברים שאני רוצה להעמיק בהם. אבל מי שלא רוצה, המציאות בשטח היא כזאת. מי שלא רוצה להיות שם לא יכריחו אותו, בטח לא באנשי המלחמה. אבל אנשים נמצאים שם, מסכנים את החיים שלהם. וזה מעלה את השאלה, אם אני מסכן את החיים שלי בשביל משהו, זאת אומרת שיש משהו יותר גדול מהחיים שלי. זו השאלה האמיתית, לא רק השאלה איך אני מגן על עצמי, איזה שכפ"ץ אני שם או לא שם, אם אני אשים את הסגולה הזאת ואת הסגולה הזאת, ויש אנשים שמסתובבים, כל הגוף שלהם מלא בספרי תהילים ובכל מיני רזיאל המלאכים. מצוין, אני שמח בכל הכל טוב. הכל טוב, כולם יפים ומתוקים ונחמדים. אבל השאלות האמיתיות שאנשים שואלים את עצמם, לא כשהם עכשיו במלחמה ממש, אלא כשהם נמצאים בשוחה, כן? בשמירה של 8 שעות, כשאתה לא יודע מי יקפוץ עליך מאיפה, וכשאתה שומע ירי מקלעים מכאן, ויריות, כל שורה, אתה פעם לא יכול לדעת, רוב הירי הוא שלנו, מי שמספק, יש לנו הרבה יותר כוחות שם. אבל אתה אף פעם לא יודע. אתה שואל את עצמך, למה אני כאן? אי אפשר, מי שיש לו מוח, הוא באיזשהו שלב שואל את עצמו את השאלה הזאת. אם אני כאן ומסכן את החיים שלי, זה שמעתי יותר גדול מהחיים שלי, ומה הוא? מה הערך שיותר חשוב מהחיים? וכשאתה שאלת את השאלה הזאת, כבר שאלת שאלה על אלוקים. לא משנה איך תקרא לזה. תקרא לזה אהבה, תקרא לזה. שזה כל מיני שמות שאנשים משתמשים, הם לא תופסים את הדבר עצמו לפעמים, אבל בסוף, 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 זה כוח שהוא יותר גדול. הוא יותר גדול מהחיים עצמם. בסוף זה שאלות על אלוקים. אנחנו מדברים על זה כמובן בתניא, אנחנו מדברים על זה בינינו. יש אנשים מגיעים מכל מיני מקומות בחיים, אנשים, וגם כולנו, האדם, החיים שלו הם תהליך, הם דינמיים, זה לא רק שאדם מגיע ממקום מסוים, יש אדם מסוים שהוא במסלול מימין לשמאל, משמאל לימין, לא יודע מה אתם קוראים לימין לשמאל, זה לא משנה גם, כן, מימין לשמאל, משמאל לימין, מלמעלה למטה, מלמטה למעלה, כל מיני. והשאלות האלה עולות, אי אפשר להימנע מהן, אנחנו יודעות שהן עולות, והן מתבררות. לא שמתבררות ויש לי עכשיו תשובות לכל שאלה שתישאר, אבל אולי אני יודע לשאול יותר טוב את השאלות. אולי אפילו אני לא יודע לשאול יותר טוב את השאלות, אבל כשאני שואל אותן, אז הן בוערות יותר, הן אמיתיות יותר. כששואלים אותי, אז גם אם אני לא יודע לתת תשובה, אבל משהו בנשמה נפתח יותר. וזו הסיבה הרביעית, אני חושב, למה אנחנו נלחמים. לא רק על השאלה מי הוא צלם אלוקים, מי הוא האדם. אלא על האלוקים בעצמו, על אמונה בעצמה. אני חושב שמי שנמצא שם, כל מי שנלחם, ודאי, כמו שאמרתי, אלה שמסביבי, שכל אחד מהם יכול לא להיות שם בדקה, זה אדם שיש לו אמונה עמוקה, במשהו שהוא יותר גדול ממנו. ולהיות בסביבה של האנשים האלה, כשזה בשביל, אני חושב שכמעט כל בני אדם כאלה. אבל בדרך כלל זה מורדם, זה באחוריים של התודעה, ושם זה מקדימה, וזו סביבה מאוד מלהיבה. זה אנשים מאוד מאוד יפים, ברגעים מאוד מאוד יפים שלהם. זה דבר שנהדר לראות אותו. יש בפלוגה שלנו 140% של גיוס. זאת אומרת, אם הגיוס שנצרך כדי למלא את הטנקים הוא 100%, והגיוס שרוצים להגיע אליו הוא 120%, כדי שאם יהיה צורך, אז יהיה. אנחנו נמצאים היום ב-140%. וזה עם ישראל. זה אנשים שמאמינים. זה אנשים שעברו את הגיל, זה אנשים יותר מ6 ילדים, זה אנשים עם בעיות בריאותיות שאמרו,
אולי אני יכול לעשות משהו, ואמרו להם, אל תגיעו, רבשו מדים, והגיעו, אפילו שאמרו להם לא להגיע, כן, זה האנשים, אלו האנשים, ולהיות איתם, זה לקבל מחדש אמונה, זה לקבל שיעור במוסר, כולם גם אם זה אנשים שהם אולי לא קמים לתפילת שחרית, ואולי הצורה שמדברים היא לא הצורה שבה הייתי רוצה לדבר בעצמי או שהילדים שלי ידברו, אבל אלה אנשים שהם יפים מאוד, זורחים, השם זורחת מהם. האם יש סתירה בין הארבע רמות האלה? דברנו על האישית, על הלאומית, על האנושית ועל האלוקית. אז לפני שבוע, פינה שלחה לי, אשתי שלחה לי, מין כזה קולאז', היא הדפיסה מין קולאז' יפה של תמונות שלה ושל הילדים של המשפחה, שאני אתלה בטנק, כמו במשרד שאתה שם. אז אני תותחן, יושב, מצד שמאל שלי זה התותח, הוא עולה ויורד, כשאני מכוון את זה, אז אני יכול להדביק על הדופן של התותח, וזה עולה ויורד כשאני מכוון. הבאתי את זה, התלהבתי כמובן, ואחד מהבחורים מבני הישיבה ששבתים איתי, אז הוא שאל אותי, יש רמב״ם נגד זה? הוא התכוון לרמב״ם מלכות מלכים, פרק זין על חד את זין, יש לו ששווה לעשות. הוא כותב, הרמב״ם כותב ככה, מאחר שיכנס החייל בקשרי המלחמה, ישען על מקווה ישראל ומושיו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים נפשו בכפו ולא יירא ולא יפחד, ולא יחשוב לא באשתו ולא בבניו, אלא ימחה זיכרונה מליבו ויפנה מכל דבר למלחמה. וכל המתחיל לחשוב ולערער במלחמה ומבהיל עצמו, עובר בלא תעשה, שנאמר אל ירח לבבכם, וכולי. והוא אומר, אני מגדלה קצת, וכל הנלחם בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיע רעה, ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ולבניו עד עולם, ויזכה לחיי ארנם. אז הרמב״ם, הוא מדבר מאוד ברור. אומר, אתה צריך לחשוב רק על הרמה הרביעית, על ייחוד השם הוא עושה מלחמה. אל תחשוב על הילדים, אל תחשוב על אשתך, זה רק יכניס אותך ללחץ, יכניס אותך לבלבול, אתה תתחיל לחשוב שאתה צריך לחזור בשבילם, אתה צריך למחוק את כל הדבר הזה, ואתה עושה מלחמה רק על ייחוד השם. עוד דברי הרמב״ם באמת, הם ברורים, אל תתלה את התמונה לידך. אני חייב להודות שתליתי את זה. אז איך אני מסביר את זה? מסביר את זה. אני מסביר את עצמי בשתי דרכים. הדרך הראשונה, טוב, קודם כל כשתי אמרה. הרמב"ם מפגוש אותי רק עוד הרבה שנים. זה עכשיו. אני אגיד לכם. קודם כל, אני חושב שבמלשון הרמב"ם ברור שהאיסור הוא רק אם אתה חושב שלתלות את התמונה, כן, או לחשוב על אשתך, יגרום לך פחד. אבל אם זה נותן לך מוטיבציה, שברור ברמב״ם שזה לא אסור, אולי הוא יחשוב שזה לא הדבר הכי טוב, כי אדם צריך להיות עובד מאהבה, מאהבת השם, ולא מיראה, מפחד מה יקרה לו, למשפחה שלו, אז יכול להיות שזה לא הדבר הכי טוב בעיני הרמב״ם. אבל אני לא חושב שזה אסור. אם זה לא גורם לך פחד, זה המבנה האישי שלי, אני חושב שאנשים שונים יש להם מבנה אישיותי אחר, פסיכולוגי אחר, אבל המבנה שלי הוא לפחות שאני רואה את התמונה הזאת, אני מתמלא בכוח, אני מתמלא בעוצמה, אני יודע שיש מישהו שדואג לי מאחורה, שיש מישהו ששולח אותי, שיש מישהו שרוצה שאני אצא משם. זה בלי זה נותן כוח. ברגעים קשים אני מסתכל שמאלה, וזה נותן לי כוח, זה לא מחליש אותי. זה ההרגשה האישית שלי. אז זו הסיבה ברמת הפשט. אבל אני אפילו מעז לחשוב שאולי לא כל גדולי ישראל הסכימו עם הרמב״ם. ולא היה לי זמן. היום, ניסיתי קצת, לא היה לי את הזמן לחפש בשלווה ולראות אם מישהו כתב את זה, אז אני אגיד דברים שאני חושב אותם, ובעזרת השם שננצח ויהיה לנו זמן, אז אני בלי נדר, אני שני פרק איזה שוב, אני אחזור לשאלה הזאת, ואז אני מקווה שאולי אני אעביר לכם, אני אעביר שיעור מסודר בנושא הזה עם יותר מקורות, ולא רק אדבר בשם עצמי, אבל מה שאני אומר עכשיו, זה עובד בשבילי. הרב קוק, כשהוא מסביר בסידור שלו ואין היה, לצבא עולת ראייה, את הניסיון של העקדה, אני יודע שיש מנהג להגיד את העקדה בכל בוקר, פרשת העקדה.
והוא מסביר את ה... מה המסר של פרשת העקדה. ורובנו חושבים בדרך כלל שהמסר של פרשת העקדה זה בדיוק מה שהרמב"ם אומר, האדם צריך להיות מוכן להקריב את הבן שלו עבור הקדוש ברוך הוא. באמת זה הפשט, זה הפשט. פסחת את בנך, את יחידך ממנו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. הרמב"ם אומר לא, נכון שזה השלב הראשון בעקדה, וצריך לעבור דרך, אבל זה לא המסר של העקדה. המסר של העקדה הוא מה שהמלאך אומר בסוף, אל תשלח ידך אל הנער. ואני קראתי מקודם את הדברים של הרמב"ם, אני רוצה לקרוא את הדברים של הרב קוק. כל השם בכוח על ידי מלאכו עושה דברו, אומר שהציווי המוחלט בין מצד הצדק להימנע מרשע של שפיכות דמים, בין מצד הטבע להינזר מכל דבר הפוגע ברגשי האב המלאים האהבה לבנו חמודו קיים בעינו. אל תשלח ידך. אל תחשוב שיש כאן ניגוד בין אהבת האב התאורה שלך לבנך יקירך לבין אהבת השם האצילית. רב קוק אומר, המסר של העקדה הוא שאין סתירה. אדם לא אמור להקריב את הבן שלו, של הקדוש ברוך הוא לא מבקש קורבנות אדם. להפך. אהבה של האב על הבן שלו, אהבה של איש לאשתו, שיר השירים, שהוא רוצה לדבר על אהבה בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא. אז על מה הוא מדבר? הוא מדבר על אהבה של איש ואישה. השיר השירים לא חושב כנראה שיש סתירה בין שני הדברים האלה. הוא חושב שזה משקף אחד את השני. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב את מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. הוא אוהב את מה שהקדוש ברוך הוא שם בחלקו. ראה חיים עם אישה אשר אהבת. זה לא משיר שירים, זה בספר אחר של שלמה המלך, זה נקרא. אבל מי שמאמין בזה, הוא לא רואה סתירה בין הדברים האלה. אין סתירה בין לאהוב את המשפחה שלך לבין לאהוב את הקדוש ברוך הוא. זה הם אהבות שמשקפות אחת את השנייה. ככה, שוב, רציתי למצוא מקור שאומר את זה, וחולק על הרמב"ם, לא מצאתי. אבל אין לי את הזמן עכשיו, אני חייב ללכת רק לפי מה ש... אז אני לא חושב שאני עובר על איסור לפי הרמב"ם, כי זה לא מביא לי פחד. אבל אני אפילו חושב שאולי זו מצווה, שאולי זה דבר גדול. שלחבר את ארבעת הרמות האלה, הרמה האישית, והרמה הלאומית, והרמה האנושית, והרמה האלוקית, לחבר אותם ביחד זה לצאת למלחמה מתוך הרגשה שאנחנו נלחמים על הדבר הנכון, בכל הרמות ובכל המובנים. מתפעלים לקדוש ברוך הוא, שיתן לנו את הכוח לסיים את מה שהתחלנו בו. אנחנו שומעים ברוך השם חדשות קשות, אבל גם חדשות טובות מאוד, של התקדמות בכל החזיתות. של ניצחון. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו להשלים את מה שהתחלנו בו, ייתן בלב המנהיגים שלנו את התבונה להשלים בצורה נכונה את המהלכים שאנחנו נמצאים בהם. והשם עוז לעמו ייתן, עוז זה כוח, השם עוז לעמו ייתן. ומתוך העוז הזה, מתוך הכוח הזה, השם יברך את עמו בשלום. שוב תודה רבה לכולכם, ואני מקווה בעזרת השם לראות אתכם שוב פה, את אלה שיושבים כאן, והקהל שצופה בנו, בעזרת השם, כמו שאמרתי, אחרי הניצחון, נתראה כולנו בשלום. אמן, אמן, תודה רבה, הרב ברוך. תודה רבה, יישר כוח.